אז שלום לכל האנשים שצופים בזה עכשיו, ותתעלמו מכל השוונצים שיש לי. אני מאוד מקווה אני מבטיח שזה לא יקרה, שפעם הבאה זה לא יקרה. היום אני אדבר איתכם על לצאת מהאזור הנוחות שלכם. ואם אתם שואלים אותי מה זה בדיוק אזור נוחות, זה כאילו משהו שאתם רגילים לעשות אותו, ואתם כאילו רגילים לעשות אותו כל יום בלי שום פחד ובלי שום חרדה. והיום בסרטון אני אגיד לכם איך בקלות לצאת מהאזור הנוחות הזה ולעשות כמה שיותר צעדים ולא להתבייש. אז בואו נתחיל. אז הטיפ הראשון, אם אתם רוצים באמת לצאת מהאזור הנוחות שלכם, תעשו זאת עכשיו, לא לחכות. תעשו זאת עכשיו. אתם אומרים כזה, אוקיי, אני עכשיו רוצה לעשות צעד, ואני באמת רוצה לעשות אותו. אל תחכו עם זה, כי אם אתם מחכים, אז החרדה רק עולה ועולה, כי אתם מחכים ואז אתם אומרים, איזה פחד שאני אעשה את זה, ודברים כאלה. איך אני בדיוק יכול לעשות זאת? למשל, אם אתם רוצים נגיד לישון אצל חבר נגיד, ואתם ממש רוצים את זה, אבל במחשבות יש לכם כאלה, ואז הראש מכניס אתכם לסוג של חרדה כזאת של מה יקרה אם אני לא ירדם, מה יקרה אם לא יהיה לי כיף. אז במקום להכניס מחשבות שליליות לראש, תחשבו חיובי, תחשבו יהיה לי כיף, זה החבר הכי טוב שלי, אני אשן אצלו, לא משנה מה, אני אעשה את זה בשבילו כי זה מאוד כיף. זה מאוד כיף לישון אצל מישהו. אני למשל אספר לכם שלפני 2 בערך או שנה הייתי אצל חבר פעם ראשונה, והיה לי חרדות לא מהעולם הזה. היה לי שיתוקים ברגליים, בידיים, הזעתי כל הזמן, הלב שלי דפק כמו משוגע. אבל אחר כך, כשהגעתי והזמן עבר, החרדות פסקו. כאילו, אני לא ברחתי משם, אני התעסקתי בחיובי, לא התעסקתי בשלי, אני התעסקתי יהיה לי כיף, אני אהנה אצלו, וזאת תהיה חוויה מאוד משמעותית בחיים. וזה כעיקרון מה שעזר לי לעשות את הצעד הזה, ולעשות זאת בכל זאת. וגם, זה גם עניין של לסמוך על החבר שלכם שאתם איתו. תסמכו עליו. אם אתם ממש סומכים עליו ב100%, אז הפריצה תהיה יותר קלה. אתם תראו. ועוד משהו שאולי יכול לעזור לכם, אם אתם לא רוצים לעשות את זה ממש מהר, תנסו ממש לתכנן בראש איך אתם בדיוק עושים את זה. מה אני צריך לעשות? מה יעזור לי? כאילו ממש תתכננו בראש את איך ייראה המפגש אצל החבר ולישון אצלו. ממש תדמיינו בראש ותדמיינו חיובי. תמיד תזכרו, לדמיין חיובי. לא לדמיין את זה שתהיו בלחץ או לא יודע, או שלא תירדמו. תחשבו חיובי תמיד, כמו שאמרתי בטיפ הקודם. תחשבו חיובי וזה יצליח. וכשנגיד מגיע היום שאתם הולכים לישון אצל החבר, או לא יודע איפה, תביאו את הדברים שעושים לכם טוב. כמובן, הטלפון שלכם, מן הסתם, האייפד שלכם, אם יש לכם, לא יודע, משהו שיכול לעזור לכם, שנמצא בבית שלכם, בחדר שלכם, או לא יודע מה. תביאו את זה וזה יעשה לכם טוב. וזה יעזור גם נגד הלחץ. וכמובן, אם ממש אתם מרגישים ממש בביטחון, אתם יכולים לדבר על זה עם החבר שלכם שאתם ישנים אצלו, ואולי תסבירו לו את הקשיים והוא יכול לעזור לכם. זה גם מה שעוזר לי. אתם גם תראו שכשתגיעו אליו הביתה, אתם תראו שהחרדה לאט לאט פוסקת. כי אתם עכשיו מבינים שהכל בסדר, כאילו, לא יקרה כלום, אף אחד לא מת, העולם לא קרס, הכל בסדר. תראו איזה כיף זה לישון אצל חבר, תראו איזה כיף זה.
ובכלל, כל פריצה היא עוזרת אם אתם מנסים וממש מתכננים בראש, או שעושים את זה, או שאתם עושים את זה כמה שיותר מהר, וככה אתם פורצים את זה בקלי קלות. ועוד משהו שיכול לעזור, אם יש לכם נגיד, לא יודע, מטפל רגשי, או לא יודע, פסיכולוג או מישהו כזה, תדברו איתו על זה, והוא ייתן לכם טיפים איך לעשות את זה. כי פסיכולוגים ומטפלים רגשיים למיניהם, הם בדרך כלל הכי מבינים באנשים שרוצים לעזור לכם, לפרוץ את הגבולות, לפרוץ את האזור הנוחות שלכם, ולתת לכם טיפים איך להתמודד עם החרדות. אז זה כעיקרון זה הכל בעצם, זה הטיפים שלי איך לצאת מהאזור הנוחות. שזה כמובן לעשות את זה כמה שיותר, לעשות את זה עכשיו, ממש עכשיו, ולא לחכות, ממש, כי אם אתם מחכים, החרדה עולה, וזה לא טוב, זה לא טוב, כי ככה זה חרדות, הן עולות בלי הפסקה. חבל מאוד שזה ככה, אבל אין מה לעשות, ככה מתמודדים עם זה. אז זה הכל לסרטון הזה, אני מאוד מקווה שעזרתם, אני גם כאילו ממש ניסיתי לעזור למישהו שקצת מתקשה או שיש לו קצת קושי לעשות איזשהו צעד, מקווה שעזרתי. כאן הייתי איליה בסרטון איך לצאת מהאזור הנוחות, להתראות, מקווה שעזרתי.